גם לכולם, אם אנחנו עוד סרטון בערוץ, אנחנו משחקים בסלידר נקודה היום. אז בואו נתחיל. שכחתי להוסיף את ה-O בסוף, אבל לא נורא. לא נורא. אוקיי. אוקיי, זה לא עובד. עכשיו נוכל להוסיף את ה-O בסוף. אוקיי, קדימה, קטן. לול, זה היה טוב. הוא עושה כל שנייה לקחת לי את האוכל, אבל הוא לא יצליח כמובן. וואו, זה היה ענקי שאנחנו ננסה לאכול אותי החום הזה. אוי, שיט, זה היה קרוב. וואו, יש פה שניים ענקיים ממש. אני מנסה לאכול אותי. כן, אני מנסה. יש, הצלחתי. הצלחנו לברוח בזמן. לא כזה ארוך, כאילו הוא גדול, אבל לא עד כאילו. אופה, הוא הצליח. אוקיי, בואו נראה אם נצליח. וואו, מה הוא עושה? הוא הולך לשם, לפה. אני הולך, אתה עושה את זה. אוקיי, יש פה אוכל. לא אכל אותי כמובן. בואו נלחץ, המשך, קדימה. אוקיי, הוא הצליח. וואו, יש פה אוכל. אומייגאד, זה היה גבוה. בואו ננסה ללכת אחריו. על איזה מקום ראשון.
רוב, משהו פה, אוקיי. או, דאבל קיל. טוב, תודה שצפיתם, עוד פרק הבא, יאללה ביי.